תגזימו, באים עם הטאבלט. טוב שלא באתם עם פלזמה. בקיצור, פעם גמרנו... רגע, שנייה. שנייה, כן. בואו נכיר אתכם בשמות. שנייה רגע. אני שנייה איתכם, אני פונה לקהל, מדבר איתם כמה מילים ואני מפתיע. אני כבר חוזר. אני ראיתי את השלט, אייל, נגעת לי בלב, גם את נגעת לי בלב, תורידי, בטח הידיים שלך כואבות מוות, תורידי. בקיצור, פעם בהופעות הייתי שואל, השאר שיר שקט, ישר מוצאים מצתים. אומרים מצת, לא מצית, מצת. כל אחד היה שומע מצת והיה עושים אווירה כזאת. היום כל אחד יש לו אפליקציה של נר. אז תקשיבו, אני רוצה לשיר שיר שקט. איזה שיר יהיה בכלל מודעות. לגמרי. אפילו בלי ההוא של הזה. אתם רק תוציאו את כל הטלפונים, תוציאו. לא צריך אפליקציה, תוציאו רק בטלפונים. כולם. תעשו לנו תאורה עם הטלפונים. עוד טלפונים. מבטיח לכם זה לא עולה זמן אוויר. תוציאו. זה כבר כמה חודשים, אני עובר ימים קשים, טיפוס אחרי קשים, שרק יקרו כאב. מסתבר יש אנשים, כמוני גם הם חלשים, אנשים יצרו מרוששים, וכל שמחה בלב. איך הגעתי